בתפילה יש העניין הזה, שעומדים על כפות הרגליים ולא נופלים. מוזר, שפיסת רגל צרה כל כך, מהווה בסיס. שלום לכם, אני התאבון לדעת מנוח. אני הייתי רוצה... אני התשוקה לתחת. וגם אני רוצה לומר משהו, משהו חשוב ותפקוח. ואני הזיכרון להגננת והגיגית. עכשיו הוא חושב שאני בוחן אותו בעיון, ולא יודע שלמעשה אני מסתכל מקרוב, רק כדי לראות איך נראים פנים שמקווים ממני למשהו. דג מנוח, מה יש לדבר? הוא רק דג מנוח. ובכל זאת, אני מרשה לעצמי. אני לא אומר, אני הרי בא מהתחתית. ובכל זאת, מדיפים ריח דגים, אבל הלב יוצא לאופן. חשבי רק איזה זיווג נפלא היה יכול לצאת ממני וממך. דג מנוח ורוח. פוסט-מודרניזם ולקרדה. הבדידות לא נוראה בכלל. אני אינני, רבותיי. אינני. אי אפשר להכאיב לי, להעליב אותי, לנטוש אותי. אי אפשר עוד לפגוע בי, כי אני לא פה. המצב בניקרגואה באמת קטסטרופלי. עזור לי. יום אחד נמות. משברון הלב והבושה לא יוותר דבר. לעולם לא אזכה לחדור לתרבות צרפת. לעולם לא יהיה אצלם בן בית. רק אביט מן הסף, בעיניים כלות, אסתובב, ואשוב לארצי מכורתי, להיות מה שאני. מחשבה נידחת מאסיה, על דג מנוח פולני. מושכלים מלכות הזמן, מהחור של הקטן, ומשתובבים בגיל, מונק נגיעות בגיל. אנחנו מספרים של הסיפור הזה. אתם מספרים לי? אני בוראתי אתכם עם הסיפור הזה ביחד. היינו להם אנחנו שחשבנו אותך יחד עם המחשבה שאת בראת אותנו. גם את המחשבה הזו אני בראתי. מה קרה? רגע שכחתי שהיום אחד גם אני אמות. זה פחד. ובקבר אין אור, ואין אוויר. הלב מסרב להאמין והמוח לתפוס. פעם לא אהיה? אני כל כך פוחד. שלום. אני יפה לחפשת בזלים במקום אחר. לפני שהזדקן. נשיא במזרח אירופה, בוורשה או בפראג. הם התפנו לא מזמן מהקומוניזם. הדורות הבאים לא ישאלו כלום. הדורות הבאים אפילו לא יזכרו שהיינו. אבל בינתיים... החיים חולפים! אתה יודע שאתה מחמיץ, אבל אתה לא עושה כלום. ועכשיו, רבותיי, הגיע הרגע שאין מנוס ממנו. המוות. מי משנינו? הזקנה קודם. יקירי לשעבר, אני כבר עברתי את הטראומות הקטנות של חיינו. אהבה, הקינה, הצחוק, השמלות, אפילו את הדאגה המתמדת לבני היחיד. דמו לכם לא כלום, ואז דמו עוד פחות. דמו חושך מוחלט, ואז דמו חשוך עוד יותר. דמו את מה שאינכם יכולים לדמות. דמו כל מה שהכרתם, את הנשים, הגשם, הלחמניות, השמש, והוסיפו להם את התואר לא. אבל מה? מה אתה רוצה להגיד? משהו חשוב? בשורה? המצאת שיקוי פלאים שיגאל את כולנו, ואין לך איך לבטא את הנוסחה? הייתי רוצה להגיד משהו על המתים שקוברים אותם בגשם הראשון. נרטבים כעוגן. לא דבר של מה בכך אומות עם יר יחידה. כמה טיפשי ומכוחך היה הכל. מול האמת הפשוטה, הערומה, מת על האימי. אמא! אמא!